אז מה קורה חברים? היום אנחנו בסרטון חדש של BTD6. תנו לי שנייה, אני אפתח משתמש חדש ואני אראה לכם איך מתחילים לשחק במשחק מההתחלה עד שאתה ברמה מתקדמת כמוני. תנו לי שנייה. טוב, אז פתחתי משתמש חדש שעכשיו אני אראה לכם איך מתחילים לשחק. אז מעבירים את כל הדברים האלה לפה. משפרים אותם. ושמים פה עוד אחד ומתחילים. אני מציע לכם לעשות את השיפורים האלה, הם הכי טובים. את זה אל תעשו, רק אם אתם רוצים. אני מציע לעשות הכי הרבה למטה ושתיים לפה. עכשיו הכפתור פה הירוק, זה מה שמתחיל לכם. אתם יכולים לשנות את המצב מהירות גם. וזה הגיבור, קווינסי. ופה אם אתם רוצים אתם יכולים ללחוץ פה וזה יתחיל לכם כל פעם מחדש במקום שתלחצו כל פעם פה. אוקיי, אז פה כל פעם שאתם עולים לבל, רמה, אז אתם יכולים להשיג קלף חדש. אז אני מציע לכם או לקחת אותו או אותו. אני אקח אותו. ואותו אני אשים פה. זה בין הקלפים הכי טובים במשחק. וזה היכולת של קווינסי. פה למעלה אתם רואים את הכמות XP שיש לכם לקוף. אני מציע לשים מכל דבר 2. אוקיי, עכשיו אתם רואים פה שאני על רמה 2. ואם אתם רוצים לשנות שם, יש לכם פה ממש בקצה ימין למעלה, כזה בקטן, עיפרון, תלחצו עליו ואז זה מראה לכם את האפשרויות האלה. אתם יכולים לשנות תמונה וזה. אז ופה זה מה שאתם מקבלים, achievement. הנה, אני מציע לשפר את הלמטה. ופה זה מתנות יומיות שאתם יכולים להשיג, אבל המשחק עולה כסף. זה למה אני מראה לכם ואם מישהו רוצה נגיד לקנות ולשחק, אז הוא צריך
לוודא עם ההורים ולבדוק אם זה בסדר. אוקיי, אז אם אתם לוחצים פה על פליי בירוק ולוחצים זה הירוק פה בצד שמאל למעלה, אתם יכולים לבחור את הרמה שאתם תשחקו בה. אני נגיד עכשיו בוחר איזי בשביל להראות לכם איך זה עובד. אוקיי, בואו נשים את זה פה ובואו נשים את קווינסי פה. אוקיי, מוזיקה אני אשים פה על 30, את זה על 10, פה את זה אני אשים על 30. אוקיי, אוקיי, בכל רמה נגיד איזי, מדיום וארד, אז זה שונה הכמות כסף שאתם צריכים לשלם בשביל להשיג את היכולת, אוקיי? הנה, עכשיו שעליתי לבל, רמה, אז אני יכול לבחור. עכשיו אז אני אבחר את הגלו גאנר ואני אשים אותו פה, ואת הבומרנג אני אשים פה. כן, עכשיו אם אתם לוחצים על הדמות שבחרתם, על הקלף דמות, איך שתרצו לקרוא לזה, זה מראה לכם פה את האפשרות ללחוץ. אוקיי, עכשיו עלינו לבל, רמה, אז אני אבחר אותו. אוקיי, אז מה שבאתי להסביר זה, אם אתם רוצים אתם יכולים ללחוץ פה פעמיים על הדמות, אתם יכולים ללחוץ על הירוק הכי למעלה ולבחור בעצם מה אתם בוחרים. הנה, לא אעשה לכם יותר מדי ספוילרים למשחק, אני רק אראה לכם איך אני בוחר לשחק, שיהיה לכם יותר קל. אני מציע בגלו גאנר לבחור באמצע ולמעלה, ובאייס מונקי אני מציע לבחור אמצע ולמטה, ובבומרנג אמצע ולמטה, וגם בדארט מונקי אמצע ולמטה. אוקיי, עכשיו עליתי עוד לבל, רמה, ואני אבחר את הטאק שוטר. עכשיו אני אלך לאייס מונקי ואני אבחר לו למטה. אוקיי, עכשיו אני מציע לכם לעשות הכי למטה.
סלו כאן בקרוסבואו. אוקיי, עכשיו עלינו עוד לבל רמה, ואני אבחר את הבומב שוטר. אוקיי, עכשיו ייפתח לי האפשרות להשיג אותם, ואז כשאני מסיים להשיג את כל הירוקים אני מתחיל להשיג אותם, ואז אני מתחיל להשיג את הלג'נדרים. אוקיי, אוקיי, עכשיו אני מציע לכם לבחור או אותו, את המורטר מונקי, או את הסנייפר. וגם יש אותם, אבל אין במפה הזאת מים, אז מציע לכם לבחור אותם אחרונים. אני הייתי הולך על סנייפר בינתיים. ואת הסנייפרים שמים פה בקצה, כי ככה הם מקבלים הכי הרבה XP. אני מציע לכם לשים 4 להתחלה, ופה זה הכי טוב, זה למטה ו2 פה, את זה ואת זה, ופה זה הכי את זה. אוקיי, עכשיו אני אשפר גם את זה. אוקיי, עכשיו עליתי עוד לבל רמה, ואני אבחר את המורטר מונקי. בסרטון הבא אני אסביר לכם איך הדארק מונקי עובד, וככה אני אמשיך בסרטונים, אני אסביר לכם איך הבומרנג איך הוא עובד, ואז את הבום שוטר, ואז את הטאק שוטר, וככה וכו'. אוקיי, עכשיו בואו נשים. אוקיי, עכשיו עליתי עוד לבל רמה, ואני מציע לכם לבחור את האלי פיילוט. אוקיי, אני אשים את זה פה. אוקיי, עכשיו אני יכול לשפר פה 2. אוקיי, עכשיו בואו אני אשפר את זה. עכשיו אני אחכה בשביל זה. אוקיי, עכשיו שעלינו עוד לבל, אני אבחר את המונקי אייס. לדעתי הוא בין הטובים. אוקיי. אוי לא. אוקיי, עכשיו אם אתם רוצים לצאת, אתם נוחתים פה בבית, ואם אתם רוצים לחפש מפה אחרת, אתם יכולים ללחוץ באמצע, ואם אתם רוצים להמשיך את המשחק, תלחצו בירוק. אני נגיד עכשיו רוצה להמשיך במשחק כדי להמשיך להסביר לכם ולהראות לכם מה כל דבר, איך כמעט כל דבר עובד. אז אני כזה יגיע
פה ל-60 ראונדים, ואני אפסיק את הסרטון, כי אני צריך גם ללכת כי אני בזמן בית ספר גם, ואני צריך גם לעשות שיעורים, ללמוד, זה, אתם יודעים. אוקיי, עכשיו אני אבחר לא את המונקי סאב, אני אבחר את המונקי סן, לא יודע איך קוראים לזה, את המונקי לא יודע, נעשה לו unlock. אוקיי, עכשיו אני אשים פה 3 כאלה, ואני אשים פה 3 כאלה. ועכשיו אני אתן להם להשיג XP. אוקיי, עכשיו את זה לא לעשות, תחכו שיהיה לכם כאן מספיק. אוקיי, אז אני עכשיו רוצה להסביר לכם משהו מאוד חשוב על ה-XP. אתם מקבלים XP שכאן איפה שהמספרים בצד ימין למעלה, כל פעם שהם מתחלפים למספר אחר אתם עולים XP. אז אם אתם רוצים שזה יעבור מהר, כמו שהסברתי בהתחלה, תלחצו פה איפה שהצהוב בצד ימין למטה, תלחצו על זה שזה יזהר. ודבר חשוב על הסנייפרים, אם אתם רוצים שהם יהיו חזקים, אתם חייבים לעשות למטה ופה 2 באמצע. אני מציע לכם לעשות במורטר מונקי, לעשות לו את זה ואת זה. כאן אתם עושים 2, פה אתם עושים הכי הרבה. אוקיי, עכשיו עליתי עוד לבל, אז אני עכשיו בוחר את המונקי סאב, ועכשיו כל פעם שאני עולה לבלים אני מתחיל להשיג אותם. אוקיי, לפעמים אני מציע לעשות כאן באמצע, אני מציע לכם לעשות פה את זה. אוקיי, עכשיו תעשו את זה
וככה בשדרוג הבא שלו למטה הוא יוכל להוציא את הטילים עם אש, וזה משהו שהוא טוב. אוי. אוקיי, עכשיו עליתי ללבל 13, אז זה מביא לי כסף. אוי ויי, מה אמורים לשלוח לי הודעה? כן, אני יודע שחרגתי טיפה מהראונדים. אני אנסה לעשות את זה עד ראונד 100. אוקיי, עכשיו שסיימתם פה לעשות את שתי היכולות האלה על 2, תעשו פה למעלה, שיהיה לכם כמובן מספיק. אני אעלה קצב ואני אשים פה עוד אחד. אוקיי, עכשיו קיבלתי גיבור חדש, איך שלא תרצו לקרוא לזה בעברית, באנגלית הירו, גיבור. הוא התחלתי כמו קווינסי, אבל קווינסי הוא יותר טוב. אוקיי, עכשיו באייס מונקי לא לעשות פה למטה, תעשו פה. עכשיו אני אשדרג אותם, ועכשיו פה אצלו אתם עושים כאן. אוקיי, עכשיו אני עושה פה. עכשיו כי אני רוצה להשיג עוד XP לסנייפרים, אני אשים פה עוד סנייפרים. אוקיי, עכשיו כשאתם מגיעים ללבל 15 אתם יכולים לבחור איזה אפיק אתם רוצים. אני מציע לכם מבין כל 5 לבחור את הדרויד ראשון, ואז את הנינג'ה מונקי, ואז כאן את הסופר מונקי, ואז את הוויזרד, ואז את האלכימיסט, איך שלא קוראים לו. אוקיי, דרויד. עכשיו אני אשים פה
שתי דרוידים. Headshot. Come on. You can all have some. Incoming. אוקיי, עכשיו אני הצלחתי להשיג מספיק XP, אז אני עושה גם פה למטה. ועכשיו אני אבדוק אצלו, עדיין הפקתי. אז בגלל שאני רוצה לקצר תהליכים, וגם בשבילכם שלא יהיה לכם משעמם, אז אני אעשה עוד. עכשיו יש 6. אוקיי, עוד פרט חשוב. קווינסי, אי אפשר לשים אותו כמה פעמים. אפשר לשים אותו פעם אחת. על מה שטוב בזה, זה שהוא יכול להגיע ללבל 20. אוקיי. תסתכלו. 20 זה הכי טוב. Headshot. COMG incoming. Come on, you can all have some. עוד שנייה 6, אני חייב ללכת. אוקיי, עכשיו אני בוחר את הנינג'ה מונקי. Oh yeah. אני לא אשתמש בו כרגע כי אין לי מקום. BFB incoming. Headshot. אוקיי, עכשיו השגתי 10,000 XP וחיכיתי בשביל הסנייפרים. עכשיו אתם רואים, יש לי אותו. אז אני אקנה כמה. עכשיו אני אבדוק. אני אשים בשביל לקצר תהליכים ולהשיג עוד XP. אני אשים פה עוד כאלה. עכשיו נגמר לי הכסף, סליחה, לא XP. אני משיג אותו תוך שנייה. בואו, 12,000. בואו. Come on. You can all have some. Oh yeah. COMG incoming. נו, אוקיי, עכשיו אני משיג הרבה יותר XP. Headshot. שלא עכשיו, וואו, אני חייב 20,000. ועכשיו, אחרי זה 55. BFB incoming. אוקיי, עכשיו הפסקתי לגלוגנר את מה שאני הייתי צריך. עכשיו אז בואו נשפר אותו. עכשיו יש לי קווינסי על לבל 16. אוקיי. כשאני מגיע לפה,
הוא פשוט מטורף. אוקיי, עכשיו עליתי ללבל 17, אז אני אקח את הסופר מונקי, שהוא בין הטובים במשחק. אוקיי, בדרויד תיקחו רק את הלמעלה ואת האמצע. אני מציע לקחת את כל האמצע, ופה לקחת רק 2. מי שרוצה אבל יכול לקחת את זה גם, שזה גם טוב, על זה הכי טוב. Headshot. Headshot. Come on. Nice. Incoming. אוקיי. Headshot. BFB incoming. Come on. You can all have some. DDT incoming. אוקיי, עכשיו Seriously? מתתי. אבל נתנו לי עוד ניסיון. Come on. You can all have some. אוקיי. אני לא יודע, אני לא יכול לנצח את זה. אז אני אלחץ פה בבית. ועכשיו אני אתחבר למשתמש הראשי שלי, ואני בינתיים משחק בו, ואתם בינתיים תהנו מהסרטון הזה. מקווה שנהנתם. אז אוקיי, לפני שאני מסיים, דבר חשוב, אתם רואים את זה? אם אתם רוצים רק החלטה שלכם, אני מציע לכם לשמור לדבר שאתם באמת רוצים. תיקחו את זה. רק אם אתם רוצים, אני מציע לכם לשמור לדברים שאתם באמת תצטרכו. אוקיי, אם אתם רואים את כאלה, שתדעו, אתם יכולים להשיג אותם רק שכתוב לכם במקום ה-17, כתוב לכם 30. אז אני הייתי אני, אתם הייתם אתם. אם מישהו צריך, יכול לכתוב לי בתגובות. אם מישהו צריך משהו שיכתוב לי, ואני כבר אתן לו את הטיק טוק שלי ונדבר ואני אעזור לו, ואם מישהו רוצה גם הוא יכול להשתתף בסרטונים. טוב, אז יאללה ביי. אוקיי, אני משגע אתכם, מצטער. לפני זה אני קודם כל אתחבר לאקאונט הרגיל שלי. אוקיי, הנה אתם רואים, זה האקאונט שאני משחק איתכם, וזה האקאונט שלי. אוקיי, אני אראה לכם בינתיים את ההתקדמות שלי. כן, את האפשרות הזאת אני עדיין לא אני אראה לכם, אני אסביר לכם רק מתי שאני אפתח אותה במשתמש. כן, אני לא אעשה לכם יותר מדי ספוילרים. יאללה ביי.